אתם מוכנים להסביר לי מה קורה? ילד שלי. אני יום הולדת היום. חגגתי 9 כבר לפני חצי שנה. נכון, חמוד שלי, אבל היום זאת מסיבת החצייה שלך. זה אומר שהיום את הופכת להיות מילד לגבר, מארנב לשועל, ממטולטל לבלונדין. אני חושבת שאירוע כזה ממש מרגש, הוא דפנטלי מצריך סלפי חצייה, אז בואו נעשה את זה כולנו ביחד. חצייה זה כיף. טוב, אולי כדי שיהיה פחות מביך אני אשים קצת מוזיקה. אני לא מוכן לחצות את הכביש. זה בגלל המוזיקה ששמתי, כי אני יכולה להחליף. אם אתה לא אוהב את הפילטר, גם אפשר להחליף אותו. אתה לא באמת הופך להיות בלונדיני. תהיה רגוע. אתם לא מבינים. ככה אי אפשר לחצות את הכביש. כשחוצים את הכביש, צריכים לעשות את זה ללא הפרעות. נכון. חמוד שלי, עברת את המבחן. תזכור, כשחוצים את הכביש, זה רק במעבר חצייה. מסתכלים לכל הכיוונים. מוודאים שהכביש פנוי, מכניסים את הטלפון לכיס ומתרכזים בלעבור את הכביש. צילמת את נועם? את נועם? לא, אבל עשיתי מלא סלפים מהממים שלי, רוצה לראות?